בונקר עם בירושלים, תחילה אליכם. עודד, אני לא ממש מצליח לשמוע אותך, אנחנו כאן נמצאים בתוואי של הצעדה על רחוב הגרון, מתחילים מדרסקר ועד הכותל המערבי. עשרות אלפי בני ובנות נוער, בעיקר מהציונות הדתית, אנחנו רואים פה גם חניכי תנועות הנוער, גם שמות התיכוניות ואופנות, וחגיגה גדולה, עכשיו בגלל המצלמה, אני מטבע הדברים שונה הרבה יותר רעש סביב עמדת השידור שלנו, אבל סך הכל לאורך כל הדרך אנשים הולכים ורוקדים עם דגלים. לגבי המתיחות המדוברת, באזור שלי אין כלום, אבל אולי ירון אברהם יוכל לספר לנו, הוא נמצא בגזרה קצת יותר מסובכת משאר שכם. כן, שלום שרקי ושלום עודד, אנחנו נמצאים בשער שכם. מכאן בעצם נכנסים עכשיו לאט לאט המוני האנשים שצועדים כאן בצעדת הדגלים, והפתח הזה מאחוריי זה אולי הפתח הבעייתי, הפתח לשער שכם, המקום שבו היה הפיגוע לפני יומיים. כאן בעצם אותו חיכוך ששרקי מדבר עליו, כאן אולי, אנחנו מקווים שלא, אבל כאן הוא יבוא פיזית לידי ביטוי, ונקווה שהמשטרה כמובן תצליח להכיל אותו. ואיתנו נמצא ראש עיריית ירושלים, מר משה לון, שלום לך. שלום רב, חג שמח. תשמע, אז מצד אחד יום ירושלים שמח, צבעוני, אנחנו רואים את הדגלים, מצד שני מתיחות שיא בבירה, אלפי שוטרים, אמצעים טכנולוגיים, מחסומים. איך זה פוגש אותך? איך אתה מרגיש את היום הזה? זה פוגש אותי ביום חג, ביום שמח לירושלים. סך הכל אנחנו מדברים על 52 שנים לאחדותה של ירושלים, לשחרורה של ירושלים, וזה בהחלט יום חג כשאנחנו פשוט שמחים ביום הזה. תשמע, יום החג הזה מופר על ידי דוח מבקר המדינה שמציג נתונים, הייתי אפילו מכנה אותם עגומים, לגבי ירושלים, לגבי ניקיון, תברואה, לגבי יחס לאוכלוסיות במזרח העיר. אז נכון שאתה ראש עירה כמה, 8 חודשים, ובכל זאת, 6, ובכל זאת, ביקורת חריפה של המבקר. נכון, אני בהחלט מתכוון לקחת את הדוח לתשומת לבי, לקרוא אותו ולעבוד על פיו ולתקן את העיוותים שקיימים. אין ספק שמצב הניקיון בעיר שלנו היה קטסטרופה, גם בצד המערבי של העיר ועוד יותר במזרח העיר. אני בחצי שנה האחרונה, מאז שנבחרתי לראשות עיר, משקיע ללא לאות בניקיון, גם מהצד המערבי וגם מהצד המזרחי. אין לי ספק שבשנים הקרובות אני הולך לצמצם באופן חד את הפערים שקיימים בין מזרח למערב, והולך להשקיע הרבה בתשתיות במזרח העיר, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים על ירושלים מאוחדת. אנחנו שומרים את ההבטחה הזו שלך אצלנו בארכיון, אדוני. תודה רבה לך, עודד, השידור שלך בחזרה. תודה רבה לך, ירון, תודה גם לך, יאיר שרקי.